מה זה איתך השם באות? זוזי טיפה, זוזי. הוא אחריהם. שקט, הוא מצולם, שקט. הוא בא מדודו. הנה, הוא נוצא לך לכמון הגז, והוא חוזר. חוזר כמו שטח ריק. הוא נכנס לכניסה. פעם הבאה, פעם ראשונה לאיזו. תסתכל על אתם פחות או לא פה יותר. אין, אולי אדימה שלה עשה את זה. מישהו צורק עליו. כן, דפק חיצה. אנשים עוברים, הם לא יכולים לצאת, הצילו, הצילו. מה יעזור להם? זה עוד יום שצר. האם אני נשאר למעלה? זה לא מעניין אותה לבדות. לא, זה לא מעניין, אני מפסיק. אני נהיה אותה בחזרה. הייתה שתי מטר מנה אולי. בניין מבלבל בגלל זה כנשתק. אם נכנס או אם חצאית הילדה לנו? חצאית, דתייה. לא יודע, לא יודע, הדמיון גדול. הוא נשוי, הוא גר בבניין 62 נראה לי. חבל עם כל מה. היא בוכה.